שלום חברים, כאן אבי מטיפים למשתמשי אפל, ובווידאו הזה אני אסביר כיצד ניתן לבדוק איך נמצאים האיירפודס שלכם במידה ואיבדתם אותם. אני אדבר על האפשרות לאתר אותם במפה דרך אפליקציית מצא את המכשיר שלי, וכמובן במידה והם בקרבת מקום ומחוברים למכשיר שלכם, אני אדגים כיצד ניתן להשמיע צליל דרכם כדי לאתר אותם בקלות במצבים שלמשל אתם לא מוצאים אותם בבית. אז לפני שנתחיל, כמובן נשמח אם תעקבו אחרי הערוץ כדי לקבל התראות לכל וידאו חדש שאני מעלה, וכמובן לא לשכוח להיכנס לקבוצה של טיפים למשתמשי אפל בפייסבוק, שם תוכלו לעלות פוסט על כל שאלה שקשורה לאפל, ויש הרבה משתמשים שישמחו לעזור. אז בואו נתחיל. אז כדי להציג את האיירפודס במפה, ניתן להתחבר לאתר iCloud.com או להשתמש באפליקציה מצא את כדי להציג את האיירפודס במפה. האפליקציה תציג את המיקום של מכשירי אפל שאתם מחוברים אליהם עם אותו אפל ID, וכמובן של האיירפודס. אם האוזניות לא מחוברות, האפליקציה תציג את השעה והמקום האחרון שבו הן היו מחוברות. כדי להגיע לזה, תפתחו את האפליקציה מצא את, לחצו על הכרטיסייה המכשירים, וכמובן בירכו באיירפודס שלכם. תחת המכשיר תוכלו לראות מיקום, או שיופיע הכיתוב לא נמצא מיקום במידה ואין אפשרות לאתר אותם. ואם האיירפודס נפרדו זו מזו, יוצג מיקום אחד בלבד במפה בכל פעם. במידה ותאתרו איירפודס אחד שאתם כן רואים במפה ותשימו אותו בכס הטעינה, תוכלו לרענן את המפה ולאתר את השנייה. ובמידה אם האיירפודס נמצאים במקום סמוך לאחד ממכשירי האפל שלכם, בדוגמה אם שכחתם אותו בבית או איבדתם אותו מתחת לספה למשל, תוכלו להשמיע צליל שיסייע לכם לאתר אותו דרך כמובן האתר או האפליקציה עצמה. האיירפודס ישמיע צליל שמתחזק במשך 2 דקות, ותוכלו לבטל את הצליל על ידי לחיצה בממשק של האפליקציה. כדי להגיע למצב הזה, פיתחו את האפליקציה מצא את, דיחו את הכרטיסי המכשירים, לחצו על האיירפודס שלכם מהרשימה והקישו על השמיע צליל. ברגע שהאוזניות התחילו להשמיע צליל, ניתן גם לבחור באיזה אוזנייה תרצו שהצליל יישמע, ימין או שמאל. וזהו, מה אתם חושבים? האם זה גם קרה לכם בעבר והשתמשתם בפיצ'ר הזה? אני אשמח לדעת בתגובות. אז עד הוידאו הבא.